שלום, אני רוצה להתייחס קצת לקנאות של פנחס בפרשה, למקום שהיא מגיעה אליו, ולהתחיל דווקא מסוף הפרשה הקודמת. סוף הפרשה הקודמת מתאר מציאות מאוד קשה, שאיש מבני ישראל בא ומקרב את המדיינית למשה ולעיני כל עדת בני ישראל, והם הבוכים פתח אוהל מועד. זאת אומרת, כשמשה בוכה, משמעות הדבר שהוא לא יודע איך להגיב, זאת אומרת, הוא נמצא באיזה חוסר אונים, ימין, שמאל, המציאות היא לא ברורה. ההנהגה הפשוטה, הכלים הרגילים שדרכם אפשר להניג את המציאות לפעול בה, הם פחות שייכים, פחות מתאימים, ולכן משה מגיב למעשה באיזשהו סוג של חוסר תגובה. במקום הזה מגיע פנחס, ופנחס משתמש בכלי חדש, שהקדוש ברוך הוא קורא לו בפרשה שלנו קנאות. הוא משתמש בקנאות והורג את איש ישראל ואת האישה, ועם ישראל מרוויח מזה המון. עם ישראל מרוויח את עצירת המגיפה. זאת אומרת, הייתה מגיפה מאוד גדולה, והיא הסתיימה רק ב-24,000 הרוגים. פנחס עצמו זוכה לברית כהונת עולם, זאת אומרת, זה בוודאי דבר משובח ודבר מצוין, כשפנחס פועל נכון מתוך אותה אינטואיציה, מתוך אותה תחושת לב, איך צריך לפעול במקום שההנהגה לא מתפקדת. הדבר הזה, במקרה שלנו, היה מצוין. יחד עם זה יש סיפור אחר, שהוא אולי הסיפור הכי קשה בתנ״ך, לטעמי הוא הסיפור הכי קשה בתנ״ך, זה הסיפור של פילגש וגבעה. מה שפחות ידוע בסיפור הזה, שפנחס היה שם בסיפור, זאת אומרת, המנהיג של עם ישראל, נכון שכתוב, בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו תעשה, ועדיין ההנהגה הקיימת היא ההנהגה של פנחס. כתוב שם, לקראת סוף הסיפור, ופנחס בן אלעזר בן אהרון עומד לפניו בימים ההם, זאת אומרת, פנחס היה ההנהגה הכהנית, אותו שאלו באורים והתומים לצאת למלחמה, ובמלחמה הזאת, ככל הנראה, פנחס טעה. זאת אומרת, יש פה איזשהו שיקול דעת לא נכון, כיוון שזאת פעם יחידה, אני חושב, פעם יחידה בתנ״ך, שהתשובה של האורים ותומים היא תשובה לא מספקת, היא תשובה שהיא אולי אפילו מטעה. ועלו בני ישראל ויבכו, אני קורא בשופטים פרק כ' פסוק כ"ג, ועלו בני ישראל ויבכו לפני אדוני עד הערב, וישאלו ואדוני לאמור, האוסיף לגשת למלחמה עם בני בנימין אחי, ויאמר אדוני עלו אליו. ואפילו שהתשובה היא עלו אליו, עם ישראל נכשל במלחמה, וביום השני נהרגים 18,000. בסך הכל, במלחמה הזו נהרגו למעלה מ-60,000 איש, שזה המון. זאת אומרת, מלחמת אחים קשה כתוצאה מאיזה זנות, כתוצאה ממעשה חמור מאוד של גילויי עריות, ופה יכול להיות, אני לא יודע, אבל יכול להיות שהדברים דומים. זאת אומרת, אותו סיפור של זנות, ואותו סיפור של תגובה של פנחס, אבל הפעם פנחס באינטואיציה שלו, בהבנת הלב, יחד עם האורים ותומים, קרה שם משהו לא ברור, ואותה קנאות שימשה כנגד עם ישראל, ועם ישראל נפגע. והסיפור הזה של פנחס בעצם מלמד שהקנאות או תחושת הלב זה סוג של חרב פיפיות. זאת אומרת, זה יכול להיות הדבר הכי מוצלח בעולם, וזה יכול להיות חלילה הדבר הכי מטה בעולם והכי מפיל בעולם. אנחנו כולנו תפילה שנזכה תמיד לעבוד מתוך תחושת הלב במקום שיוביל אותנו למקומות הכי טובים בעולם. שבת שלום.